אפשר לעזור לך במשהו? ללכת, להישאר? תישאר. עד שדריה תבוא. דידי, בוא כבר! אנחנו נאחר! צריך ללכת. כן, זאת אומרת, לא, לא. אבל כאילו, זה בסדר, אם את צריכה שאני אשאר, אז אני אשאר. אתה יכול ללכת. אני אשאר איתה כאן. עד שדריה תבוא. את בטוחה? דידי, נו כבר, אתה תהרוס הכל! לך, זה בסדר. סליחה. אני ממש מבקשת ממך לא עכשיו, בסדר? זה יהיה בסדר, תלך. תקשיבי, ניר, אני רוצה לספר לך משהו. לא מעוניינת לשמוע. אולי תקשיבי פעם אחת.